רובוטים אנחנו מכירים כבר כמה שנים, אבל כאן בתערוכת המובייל בברצלונה ראינו השנה רובוטים מסוג חדש, רובוטים עם רגשות, עם אישיות. הנה כמה הרובוטים היותר חברותיים ונחמדים שפגשנו כאן בתערוכה. כולנו מכירים את האקו של אמזון עם אלקסה, אבל מה חסר לו? אישיות. מי מביא את האישיות? סוני מהאקספיריה אייג'נט, עוזר אישי חכם, חמוד, שאוהב לדבר, לחייך ולעשות לכם מחוות אנושיות גם, ולהפוך לכם את החיים בבית להרבה יותר קלים. הנה כך הוא עובד, אני מאוד אהבתי את זה. Xperia agent, did someone post a picture on Facebook? What is it? Thank you. Pop it on the TV for me, please, so that everyone can see. אז כאן הבחור החביב הזה, זה האייג'יני, עוד צייע אישי, חכם, שמגיב לפקודות קוליות, וגם לא נשאר במקום אחד, הוא יכול להתגלגל בבית, להסתובב, לעשות הרגילים כמו כלב קטן, אפשר אפילו לטף אותו כמו כלב, והוא מגיב. בחור מאוד חכם, יעשה כל מה שתגידו לו, ייתן לכם מידע על מזג האוויר, יקריא לכם את האימייל, אפילו יכול לצלם אתכם גם ולהעביר תמונה לחברים. נחמד שיש מישהו כזה בבית, לא? זה כמו משרת כזה על ארבע. הדבר החמוד הזה כאן, ממש כלבלב קטן, זה האפ-בוט ריילי. זו מצלמה ש... במקום שתהיה לכם מצלמה נייחת בבית, יוכל לנוע ממקום למקום, שולטים בה באמצעות אפליקציית מובייל, שהנה אנחנו נראה אותה עכשיו, הנה, ובשל נלוות אותה לכל הבית, כמו בשלט החוק, כמו צעצוע כזה, היא זזה ממקום למקום הבית, ואפשר לעקוב אחרי מה שקורה בחדרים השונים. זה יכול גם לשמש כבבי מוניטור, או כפט מוניטור, אם אתם רוצים לגלות מה הכלב שלכם עושה כשאתם לא בבית.